זה לפני התיקון, שימו לב לשברים. גם פה יש שברים, ופה יש שברים. ממש הכל שבור, ארוס. שימו לב למדרגה פה. ממש ממש בורה. צריך למלות עם דבק שיש, לעשות תיאום צבע ולהגיע לרמה של 100%. גם פה שבור. אוקיי, גם פה שבור. ממש הכל הרוס, קטסטרופלי, לא נראה טוב. ונגיע לרמה מקסימלית שהכל יראה מחודש, נקי ויפה. אחלה, בהצלחה. מולד, הנה פה, איפה שהחור תיקנתי, כאן כל המדרגות היה שברים, אתה זוכר? פשוט לא נראה כלום, נראה כמו חדש. אתה זוכר פה את השברי, את המדרגה השבורה, אז זה הכל כמעט די דומה בצבע. אין הבדל, רואים כמובן טיפה הבדל, אבל יחסית לא רע בכלל. חדש זה לא יהיה, אבל זה די דומה. וגם פה זהו, זה נראה ממש טוב, אין מה להשוות מה שהיה לפני כן. סטטי נגמר לי, סוף סוף, באמת נראה טוב.